חברה יקרה שנקטפה ולא עת, ממש ניתת נשיקה 24. אני שמעתי את הדברים האלה, אני מכיר מהמשפחה קצת, הצד שלו מהמשפחה, שמעתי על זה, לא ידעתי שהיא קשורה פה לחברים. והשיעור הזה נעשה גם לגבי נשפטה, ובעקבות העניין, אז גם רוצים קצת לדבר בדבר. גירס, היא נשבה את יום כיפור. קודם כל זה דבר גדול מאוד. היא עברה את יום כיפור, השם נחלה את העוונות, נכנסה לחג הסוכות, והיא ביום קדוש של שמחת תורה גמרה את שנות חייה. מה הסיבה? רק השם יודע. אף אחד בעולם לא יכול לדעת את זה. זה דברים שהם הנסתרות. אנחנו יכולים להגיד השערות, יכולים להגיד דברים, אבל זה האמת. הדבר הזה הוא מהנסתרות של הקדוש ברוך הוא. למה הוא לוקח נשמה בזמן הזה, בגיל הזה? כללית, כללית, יש אנשים שגמרו את התיקון שלהם בגיל צעיר. רבי נחמן מברסלב, צדיק יסוד עולם, צדיק אמיתי, שדואג לנשמות של עם ישראל גם אחרי פטירתו מן העולם. בן כמה הוא נפטר? 36. מה זה 36? בחור צעיר. בוודאי שמעתם על הארי הקדוש. לאיזה דרגות הוא הגיע, הוא ישב עם אליהו הנביא, להבדיל כמו שאני עכשיו מדבר איתכם. איך הוא היה יושב ולומד איתו? אליהו הנביא היה כל יום בא אליו, אם אני יושב ולומד איתו תורה, הוא גילה לו את כל הסודות של מה שיש בעולמות העליונים. נפטר בן 36 גם כן, גם בן 36. היה תנא, קראו לו רבי בון, בגיל 22 נפטר. צריך לדעת ששנות חיי האדם הם לא תלויים במספר. זה תלוי באיכות, תלוי מה הוא עשה בפנים, תלוי מה הוא ביצע בתוך זה, תלוי איך הוא יתנהג. לכן, השם יודע למה בגיל הזה, למה בזמן הזה, היא לא הייתה נשואה עדיין, כן? מה העניין בזה? אבל צריך להאמין באמונה שלמה, שזה היה הזמן שלה. כמה אנשים חס ושלום מתים בתאונות, במחלות, בכל מיני דברים לא נעימים. היא מתה מיטת נשיקה, היא מתה על המיטה. זה מראה שהאישה, הבחורה הזאת, הייתה לה נשמה גבוהה, והגיע הזמנה ביום הקדוש הזה להתדבק בבורא. הייתי אומרת לה כמה אני אוהבת אותה, כמה קשה לי האבדה הזו של אירז, והשעה הקשה הזו, השנייה הזו שנודע לי שהבת שלי כבר מתה, השעה הקשה הזו נמשכת כל יום וכל שנייה, והיא תימשך, אני מאמינה, לנצח. מן הסתם, אם החיים הם יביאו שמחות ויביאו, אני אחווה את השמחות של הילדים שלי בעזרת השם. עידן עומד להתחתן, נכדים. אבל שתדעי לי רז, הכל ריק בלעדייך לי רז.
עולמנו שומם ומר, ואנחנו מהבוקר עד הלילה, עד שאנחנו עוצמים את העיניים שלנו ואנחנו בכאב אינסופי.